מפתחת ברכות, דף י' עמוד א', בא מיני. בסוגיה הקודמת, הגמרא דיברה על דברי המשנה, שבפרקים שואל מפני הכבוד, הוא משיב, באמצע שואל מפני העירה, הוא משיב, היה מחלוקת, רב מאיר, רב יהודה, הגמרא דנה בכל הנושא הזה. עכשיו אומרת הגמרא, בא מיני אחי, כך קראו לו אחי, תנא דבי רבי חייא, שהוא היה התנא של בית רבי חייא. התנא, הכוונה אמורה, שהיה בקי בברייתות והיה שונה אותם בבית רבי חייא. אומר, רש"י שנה בברייתא שהיה שונה בבית רבי חייא. והוא שאל מרבי חייא, שאל שאלת רבי חייא, בהלל ובמגילה מהו שיפסיק? אנחנו מדברים עכשיו על אדם שצריך להפסיק כדי להגיד שלום או לענות שלום למישהו ששאל אותו. אדם מכובד, אדם שהוא ירא ממנו. האם גם בהלל ומגילה מותר להפסיק או אסור להפסיק? מי אמרינן, אבך מוסיף פה את המילה מי, מי אמרינן קל וחומר, בסדר, אפשר להגיד קל וחומר, קריאת שמע דאורייתא פוסק, הלל דרבנן מבעיה, כל שכן שמותר, בהלל מדרבנן, או במגילה שזה דרבנן מותר. או דילמה, פרסום מניס, עדיף, או שאולי נגיד, לא, פרסום מנס יותר גדול אפילו מדברים דאורייתא, ולכן דבר שהוא פרסום מנס, לא נפסיק בו. אמר לי, ענה לו רבי חייא, פוסק ואין בכך כלום. אפשר להפסיק ואין בזה שום בעיה, כמו בקריאת שמע, אפשר להפסיק. אמר רבא, ימים שהיחיד גומר בהן את ההלל, יש ימים שבהם יחיד גומר את ההלל. כלומר, יש ימים שבהם כל אחד ואחד בתפילה אומר את ההלל, למשל, שמונת ימי הסוכה, שמונת ימי חנוכה, יום ראשון של פסח, חג שבועות, בחוץ לארץ יש גם את היום טוב השני של גלויות. בימים האלה שכל אחד ואחד גומר את ההלל, ואז ההלל הוא דרגה יותר חמורה, אומרים את כולו, בין פרק לפרק פוסק. מותר להפסיק בין פרק לפרק לעניית שלום או לאמירת שלום. באמצע הפרק אינו פוסק. ואם זה באמצע פרק, אסור להפסיק. וימים שאין היחיד גומר בהן את ההלל, אבל בימים שיחיד לא גומר בהן את ההלל, שוב, היחיד פה זה לאו דווקא, הציבור יחיד אותו דבר, אלא הכוונה ימים שלא גומרים בהם את ההלל, כמו בראש חודש, כמו למשל בחול המועד פסח, שלא גומרים את כל ההלל, מדלגים על חלק מהקטעים, אפילו באמצע הפרק פוסק. בימים כאלה ההלל נחשב פחות חשוב, ולכן מותר להפסיק אפילו באמצע פרק. שואלת הגמרא, אין לי? האם זה כך? והרב בר שבא, כך קראו לו אותו חכם, רב בר שבא, הבן של שבא, איקלה לגבי דרבינה. הוא נקלה פעם אחת למקום שבו היה רבינה. וימים שאין היחיד גומר את ההלל, אבא. זה היה אולי ראש חודש, שיום שהיחיד לא גומר הלל, ולא פסיק לה. ורבינה לא הפסיק להגיד לו שלום. אומרת הגמרא, שאני רב בר שבא, זה לא חשיב, על ידי רבינה. מה אתה רוצה? רב בר שבא לא היה נחשב חשוב לרבינה, ולכן רבינה לא החשיב אותו כמפני הכבוד. מותר לו מפני הכבוד, זה לאדם מכובד, אדם שאתה חייב בכבודו, אביו, רבו. רב בר שבא לא היה נחשב לפני רבינה, לאדם מכובד, ולכן הוא לא הפסיק בשבילו, סיים את ההלל, ואחר כך אמר, שאל בשלמה. אומרת הגמרא עוד שאלה, בא אמיני אשיאן, שאל אשיאן, שהוא תנא דבי רבי עמי. הוא היה התנא, אותו המורה ששונה את הברייתות בישיבת רבי עמי, הוא שאל מרבי עמי, שאלה את רבי עמי. בעצם השאלה הזאת הובאה כאן, היות שזה אותו עניין, שם זה היה אחי התנא של רבי חייא, וכאן זה השיען התנא של רבי עמי. מה הוא שאל את רבי עמי? השרוי בתענית, מה הוא שיתאום? האם לאדם ששרוי בתענית, מותר לטעום תבשיל, הוא עכשיו מכין אוכל, למשל לסיום הצום, האם הוא יכול לטעום את התבשיל? לדעת אם צריך לשים מלח, תבלין, סוכר, משהו. יכול לטעום או לא יכול לטעום? והשאלה היא כזאת, אכילה הוא שתהיה הקביל עלה, הוא קיבל על עצמו לא לאכול ולא לשתות, ועלקה, הוא לא אוכל ושותה, הוא רק טועם. או דילמה הנאה קביל עלה, או שאולי אסור לו ליהנות בכלל, כשאדם מקבל תענית הכוונה לא ליהנות מאוכל, והאיקה גם בתאימה יש הנאה כלשהי. אמר לטועם ואין בכך כלום. ענה לו רבי עמי, יכול לטעום ואין בכך כלום. אומר התוספות כאן למטה שתי דברים. א' כל, מדובר פה כנראה בתענית יחיד. כי השאלה פה היא מה קיבל עליו, קיבל או לא קיבל. משמע בתענית ציבור זה עניין אחר. עוד אומר התוספות, פירש רבנו חננאל שפה התאימה שאמרנו מדובר על תאימה שפולטים אותה, לא לבלוע. הוא תואם ופולט החוצה, זה נקרא תאימה שמותרת. תעניה נעמי אח, יש גם ברייתא שאומרת ככה, מתאמת, אינה תאונה ברכה. אדם שתואם, מתאמת, זה החתיכה הזאת שהיא לצורך תאימה, לא צריך לברך עליה. והשרוי בתענית, תואם ואין בכך כלום. ולאדם שנמצא בתענית, מותר לטעום ואין בזה כלום. עד כמה? מה זה תאימה? רבי עמי ורבי אסי, תאמה עד שיעור רביעתה. עד שיעור רביעית, היו תואמים מתבשיל, וזה נקרא בגדר תאימה שמותר בתענית ושלא צריך ברכה. אומרת הגמרא, אמר רב, הוא חוזרת לענייני תפילה. אמר רב, כל הנותן שלום לחברו.
קודם שיתפלל, כאילו עשהו במה. כאילו הפך אותו לבמה שמקריבים עליה קורבן. וכמובן מדובר פה על במה בזמן שאסור במות. שזה דבר שיש בו איסור, איסור קראת אפילו. שנאמר, מאיפה לומדים את זה? חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, תחדלו כבר מבני אדם, אומר רשי, למה לעזוב את בני אדם? מה קרה? אלא מדובר פה בזמן שצריך ללכת ולדאוג לכבוד הקדוש ברוך הוא, כמו לפני תפילה שאתה צריך להתעסק בכבוד הקדוש ברוך הוא, ואתה הולך להתעסק בכבוד האדם, אז חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשב הוא. נכון שפשט המילה במה זה כמו במה הוא נחשב, אבל אומרת הגמרא, אל תקריא במה אלא במה. חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשב הוא. אם אתה תשאל בשלומו לפני התפילה, הוא נחשב כמו במה. ושמואל אמר לו, אל תשנה את הקריאה מבמה לבמה, תשאיר אותה במה. במה חשבתו לזה ולא לאלוה. אלא אומר שמואל, הקריאה היא כזאת, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, תעזבו כבר את הבני האדם בזמן שאתם צריכים להתעסק בכבוד הקדוש ברוך הוא, כי במה נחשב הוא יותר מכבוד הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, מטיב רב ששת. מקשה זה רב ששת, אתה אומר לי שאסור לשאול בשלום אדם לפני התפילה? בפרקים, אמרנו במשנה שלנו, הוא שואל מפני הכבוד, הוא משיב. לא משנה, המחלוקת רבי דרב מאיר, רואים מכאן שבקריאת שמע מותר לשאול בשלום האדם. אדם מכובד, להשיב בשלומו, בכל אופן, יש מצבים שמותר. אתה עכשיו אומר לי, רב, שאסור בכלל לשאול בשלום האדם לפני התפילה. המשנה בקריאת שמע מתירה במצבים מסוימים. תרגם הרבי אבא במשקים לפתחו, תרגם ופירש את זה רבי אבא במשקים לפתחו. זאת אומרת, מה שרב אסר לשאול בשלום אדם זה אסור להשכים לפתחו. אסור לך ללכת לאדם מסוים לבית שלו כדי להגיד לו שלום. מה שהמשנה מתירה לשאול בשלום זה כשאתה לא הלכת להיפגש עם מישהו, אתה הולך בדרך או אתה בבית כנסת והשני בא אליך. אתה פתאום פוגש אותו בעל לא מרצונך. כאן, מה לא תגיד לו שלום? אז התירו לך להגיד שלום או להשיב שלום. אבל ללכת על מנת לשאול בשלום אדם זה אסור לגמרי, ועל זה אמר רב, מי שהולך, משקים לפתח חברו, הולך לבית שלו, דופק בדלת להגיד לו שלום, זה נקרא עושה אותו במה. רש"י קופץ על המילים האלה שבסוגריים ואומר, גורסים מכאן. אמר רבי דבר רבין, אמר רבי יצחק ברשיין, אסור לו לאדם לעשות חפציו קודם שיתפלל. אסור להתעסק בדברי חול ששייכים לך לפני התפילה, שנאמר, צדק לפניו יהלך. צדק זו התפילה, אומר רש"י, תפילה שמצדיקו לבוראו, אתה מצדיק את הקדוש ברוך הוא, ואז וישם לדרך פעם, ואחר כך, לך לדרכך, לך לחפציך. ואמר רבי דיבר רבי נאמר בצחק כבר השיען, כל המתפלל ואחר כך יוצא לדרך, מי שמתפלל ואז יוצא לדרך, הקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו, שנאמר, צדק, מי שמצדיק את הקדוש ברוך הוא ואומר תפילה, לפניו יהלך וישם לדרך פעמיו. הקדוש ברוך הוא בעצמו הולך לפניו ושם לדרך פעמיו לעשות לו חפציו ולעזור לו. אומרת הגמרא, אמר רבי יונה, אמר רבי זרע, כל הלן שבעת ימים בלא חלום. אדם שישן שבעה ימים בלי לחלום חלום, נקרא רע, שנאמר, ושבע ילין בל ייפקד רע. אומרת הגמרא, אל תקרא שבע אלא שבע, ושבע ילין בל ייפקד רע. אומר רש"י, מי של ילין ובל ייפקד מן השמיים בחלום, הרי הוא רע, לכך אין המשגיחים לפקדו. זה שהוא לא חולם שבע ימים חלומות, סימן שמשמיים לא רוצים להתייחס אליו, ולכן הוא נחשב רע. סימן שמשמיים חושבים שהוא רע. אומר רש"י גם לכמה מדף מונה, הרי הוא רע ושונאים אותו ואין מרין לו כלום. אמר לרב אחא ברי דרבי חייא בר אבא, אחי אמר רבי חייא, אמר רבי יוחנן, הוא דרש מזה אחרת, כל המשביע עצמו מדברי תורה ולן, אדם שלומד תורה עד שהוא נעשה שבע, כלומר הרבה הרבה תורה, ואחרי זה הולך לישון, אין מבשרין אותו בשורות רעות, שנאמר, ושבע ילין, מי שהולך לישון שבע מדברי תורה, בא להיפקד רע, הוא לא רואה חלומות רעות, לא רואה בשורות רעות, רואה רק טוב, זה הפשט של הפסוק, ושבע ילין בא להיפקד רע. הגמרא ממשיכה קטע נוסף מהמשנה, אלו הן בין הפרקים וכו'. המשנה מפרטת מה נקרא בין הפרקים, בין ברכה ראשונה לשנייה, בין שנייה לשמע, בין שמע לוויה עם שמוע וכו'. אומרת הגמרא, אמר רבי אבא ומר רבי יוחנן, הלכה כרבי יהודה, דאמר, בין אלוהיכם לאמת ויציב לא יפסיק. כלומר, במשנה, תנא קמא אומר, מונה את בין הפרקים, ואחד מהבין הפרקים שהוא מונה זה, בין ויומר לאמת ויציב. בא רבי יהודה ואומר, בין ויומר לאמת ויציב לא יפסיק. זה המשך אחד. אומרת הגמרא, הלכה כרבי יהודה, אומר רבי אבא שלום יוחנן, הלכה כרבי יהודה. אמר רבי אבא, אמר רבי יוחנן, מה היא טעם עדי רבי יהודה ומה הטעם שלו? דכתיב, והשם אלוקים אמת. יש פסוק כזה
שאומר, והשם אלוקים אמת, פסוק בירמיהו, והיות שיש פסוק כזה, לכן גם אנחנו לא מפסיקים בין השם אלוקיכם לאמת. שואלת הגמרא, חוזר ואומר אמת, או אינו חוזר ואומר אמת? הרי המילים אמת ויציב, הן שייכות לברכה הבאה. הן לא חלק מהפסוקים, הפסוק בתורה מסתיים, אני השם אלוקיכם. אמת ויציב, זה תחילת הברכה. מצד שני, אסור להפסיק בין השם אלוקיכם לאמת. זאת אומרת, הפכו את האמת כביכול לחלק מהקריאת שמה. אז האם צריך לחזור פעם שנייה ולהגיד אמת? זאת אומרת, השם אלוקיכם אמת, אמת ויציב, או אינו חוזר ואומר אמת? הם אומרים אמת אחת שהיא גם אחורה וגם קדימה. אמר רבי אבאו, אמר רבי יוחנן, חוזר ואומר אמת. כן? אומרים פעם שנייה אמת. אומרים אמת, אמת. השם אלוקיכם אמת, אמת ויציב ונכון וכו'. רבא אמר, אינו חוזר ואומר אמת. האמת הזאת היא שייכת לשתי הצדדים, אומרים אמת פעם אחת וזהו. אני השם אלוקיכם אמת ויציב ונכון. העוד נחית כמדי רבא היה חזן אחד, שליח ציבור שירד לפני רבא להתפלל, שם רבא דאמר, שמע אותו רבא שהוא אומר, אמת, אמת רזימנה. הוא אמר, השם אלוקיכם אמת, אמת ויציב. אמר רבא, כל אמת, אמת, תפס אליי, נתפס לו בגרון אמת, אמת. תפס אותו אמת, אמת, המרוצה של אמת, אמת, אומר רשי. מה זה אמת, אמת? אומרים אמת אחת וזהו, כשיטתו של רבא. אמר רב יוסף, כמה מעל יהיה השמעתת? כמה מעולה השמועה שנגיד עכשיו? דחיית הרב שמואל בר יהודה אמר, כשבא רב שמואל בר יהודה אמר, אמרי במערב, אומרים בארץ ישראל, ערבית, בתפילת ערבית, בקריאת שמה של ערבית, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני השם אלוקיכם אמת. הם לא, בארץ ישראל לא אומרים את הפרשה השלישית בלילה, הם אומרים, כיוון שהיא פרשה ציצית, וציצית בלילה לא שייך, לא אומרים אותה. אז מה הם עושים? הם מתחילים, וידבר השם משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני השם אלוקיכם אמת. מדלגים על כל הפרשה עד השלוש מילים האחרונות, וממשיכים ויציב ונכון. אומר על זה רב יוסף, כמה מעולה השמועה הזאת. אמר לאביי, מה היא מעלי אותה? אני לא מבין, מה מעולה פה? מה טוב בשמועה הזאת? ואמר רב כהנא, אמר רב לא יתחיל, ואם יתחיל גומר, הרב כהנא אמר בשם רב, מי שלא רוצה שלא יתחיל, לא צריך להתחיל, אומר רשי, ויומר בערבית. אבל ואם יתחיל גומר, אם כבר התחלת, וידבר השם משה לאמור, דבר אל בני ישראל, צריך לגמור את הפרשה. וכי תם, אבל אמרת עליהם לא אוהב התחלה, ואם תגיד לי טוב, זה לא נקרא התחלה, למה? כי כיוון שהוא אמר, וידבר השם משה לאמור, דבר בני ישראל ואמרת עליהם, הרי הוא לא אמר כלום, מה יש פה? בכל התורה כולה יש מלא פעמים, ויאמר השם אל משה, הוא לא אמר עוד על מה הוא מתכוון, הוא לא התחיל להגיד את העניין של ציצית, ועשו להם ציצית או משהו כזה. אז אולי זה לא נקרא התחלה, לא על זה אמר רב, אם התחיל גומר, ואמר רב שמואל בר יצחק אמר רב, אני אראה לך שרב שמואל בר יצחק אמר אחרת, דבר אל בני ישראל, לא אוהב התחלה. מי שאמר רק דבר אל בני ישראל, זה לא נקרא שהתחיל. אבל ואמרת עליהם אוהב התחלה. אז אם ככה, איך יכול להיות שהם היו אומרים, ואמרת עליהם ומדלגים? אמר רב פאפה, כסבר במערב, אמרת עליהם, למה לא אוהב התחלה? מה הבעיה? מה שאתה אומר לי זה רב שמואל בר יצחק בשם רב, הוא אמר שאמרת עליהם נקרא התחלה. בארץ ישראל סוברים אחרת, הם סוברים שזה לא נקרא התחלה. עד די אמר, ועשו להם ציצית. אם אמר ועשו להם ציצית, זה נקרא התחלה. צריך לסיים, אבל אם לא אמר, אין בעיה, יכול לדלג, ולכן הם מדלגים עד הסוף. אמר הבעיה, הלכך. אנא נתחו למתחילינן. אנחנו מתחילים להגיד את הפרשה השלישית. תקה מתחילה במערב, הרי בארץ ישראל מתחילים, אז גם אנחנו מתחילים. וכיוון דתחילינן מגמרנה מגמרינן. וכיוון שאנחנו מתחילים כמו בארץ ישראל, ואומרים, הידבר השם ומשה למור דבר בני ישראל ואמרת עליהם, אז אנחנו גומרים את כל הפרשה. דהה, אמר רב כהנא, אמר רב, לא יתחיל ומתחיל גומר. כי אנחנו גם סוברים כמו רב, שאם מתחיל גומר, וזה נקרא התחלה, אז אנחנו גומרים את הכל. אומרת הגמרא, חייא בר רב אמר. חייא הבן של רב אמר הלכה. אמר אני השם אלוקיכם. אדם שאמר את אני השם אלוקיכם, זאת אומרת, אדם שאמר את פרשת ציצית, את הפרשה השלישית, וסיים והגיע לאני השם אלוקיכם, צריך לומר אמת. אז צריך לומר אמת, ומילא הוא ממשיך, אמת ואמונה, כי מדובר פה בערבית, הרי בשחרית ודאי אומרים את הפרשה השלישית, אבל בערבית שאומרים אמת ואמונה, אז אם אמר את פרשה השלישית וסיים אני השם אלוקיכם, ימשיך. אמת ואמונה כזאת וקיים עלינו. לא אמר אני השם אלוקיכם, אין לו צריך לומר אמת. ואם הוא לא אמר פרשה שלישית, אז אם אלו הוא גם לא אמר אני השם אלוקיכם, הוא לא צריך להגיד גם אמת ואמונה. שואל את הגמרא, והבאה אל אתגור יציאת מצרים. הרי אמרנו במשנה לאל בדף י' ב' מזכירים יציאת מצרים בלילות. אז אם הוא לא אומר את פרשה שלישית, שבה מוזכר יציאת מצרים, אז לפחות בפרשת אמת בברכת אמת ואמונה, שם אומרים את העניין של יציאת מצרים. אומרים שם, האלה עושה לנו ניסים ונקמה בפרעה, באותות מופתים, ועדת בנחם, מכה ועוד הרבה הורי מצרים, מזכירים שם יציאת מצרים. אבל אם הוא לא יגיד את אמת ואמונה, אז גם הוא לא מזכיר בכלל יציאת מצרים, אז איך הוא יצא ידי חובה? אומרת הגמרא, דאמר אחי,
יש נוסח מקוצר שאפשר להגיד אותו. מודים אנחנו לך השם אלוקנו שהוצאתנו מארץ מצרים, ופדיתנו מבית עבדים, ועשית לנו ניסים וגבורות על הים, ושרנו לך, אומר רשי, מצמידים לזה מיד, ושרנו לך, מי חמוך בעלים השם, מלכותך ורבניך עד גאל ישראל, ומיד השכיבנו. זה הנוסח המקוצר למי שלא אומר את הפרשה השלישית, הוא גם לא אומר את ואמונה, הוא אומר את השתי שורות האלה, ומיד חותם ברוך את השם גאל ישראל, ממשיך ברכת השכיבנו. ממשיכה גמרא עוד קטע מהמשנה. אמר רבי יהושע בן קורחה, למה קדמה פרשת שמע וכו'. רבי יהושע בן קורחה מסביר במשנה, למה הסדר הוא כזה, למה שמע ישראל ראשונה, והיה עם שמוע שנייה, פרשת ציצית היא שלישית, הרי אמנם בתורה עצמה, שמע ישראל קודמת לוויה עם שמוע, אבל פרשת ציצית קודמת לשניהם, שמע ישראל זה ואת חנן. והיה עם שמוע זה בעקב, אבל פרשת ציצית זה פרשת שלח לך, שזה הרבה לפני. אז למה הסדר הוא בעצם נקבע אחרת מהתורה? אז עכשיו הוא גם מביא בנושא הזה עוד שיטה. תניה, רבי שמעון בן יוחאי אומר, בדין הוא שיקדים שמע לוויה עם שמוע. זה בדין, יש לי לימוד שצריך להקדים את שמע. למה? שזה ללמוד וזה ללמד. שמע ישראל זה נקרא ללמוד. כתוב ודיברת בם, אתה תדבר בדברי תורה. והיה עם שמוע זה ללמד. זאת אומרת, ולימדתם אותם את ביניכם. בשביל ללמד את ביניכם, אתה צריך ללמוד קודם. לכן, קודם תקרא את שמע ישראל שכתוב שם ודיברת בם, אתה תדבר בדברי תורה. ואז אחרי שתדבר בדברי תורה, אתה תוכל ללמד. לכן, אז תגיד את והיה עם שמוע ששם אומרים, ולימדתם אותם את ביניכם. ממשיך רבי שמעון בן יוחאי ואומר, והיה עם שמוע לב היומר. קודם למה? שזה ללמוד וזה לעשות. כלומר, והיה עם שמוע זה מדבר על ללמד את הבנים, ופרשת ציצית מדברת על העשייה, עשיית מצוות. אז אחרי שלמדת ולימדת, אפשר לקיים את המצוות. שואת אגמר, רגע, רגע. את תושמע ללמוד אית בללמד ולעשות לדבה? שמע ישראל זה רק ללמוד, לא כתוב שם ללמד וגם לעשות? והכתיב ושיננתם. הרי גם שגם כתוב ושיננתם לבניך, תלמד את בניך, וכתוב שם וקשרתם מאוד על ידיך, כתוב וכתבתם על מזבטיך ושעריך. שמע ישראל, פרשה שונה, יש בה את שלושת הדברים. אתה תדבר, ודיברת בם, ותלמד ושיננתם לבניך, ותעשה וכתבתם וקשרתם. אז יש בה את שלושתם. ותו, שאלה שנייה. והיה עם שמוע ללמד ודאית בה ולעשות לת בה? רק ללמד יש בה, לקיים אין בה, והכתיב וקשרתם, וכתבתם. אלא, אחי כאמר. מה אתם אומר, אני אסביר לך את זה בהסבר חדש. בדין הוא שתקדם שמע לוויה עם שמוע, שזה ללמוד וללמד ולעשות. שמע ישראל יש בה את שלושת הדברים. גם תלמד, גם תלמד, גם תעשה. ודיברת בם, ושיננתם לבניך, וקשרתם וכתבתם. והיה עם שמוע, לוויה אומר קודמת למה, שזה יש בה ללמד ולעשות. ולימדתם אותם את ביניכם, וקשרתם וכתבתם. ויומר אין בעיה לעשות בלבד, ויומר מדבר רק מצוות עשייה ציצית, ממילא היא המאוחרת, כי יש בה רק דבר אחד, שמע יש בה שלוש דברים, והיה משמע שתי דברים, ויומר רק דבר אחד. שואלת הגמרא, וטיפוק למידי רבי יהושע בן קורחה, למה יצא לחפש עכשיו לימוד חדש של רבי שמעון בן יוחאי? במשנה יש את רבי יהושע בן קורחה, יש לו לימוד יפה, זה לקבל עול מלאכות שמיים, זה עול מצוות, זה גם ביום גם בלילה, וויומר זה רק בלילה, רק ביום, סליחה. למה צריך את הלימוד של רבי שמעון בן יוחאי? טיפוק למידי רבי יהושע בן קורחה שהוזכר במשנה. אמרת הגמרא, חדה ועוד כאמר. זה אחד ועוד אחד. חדה, כדי שיקבל עליו עול מלאכות שמיים תחילה ואחר כך יקבל עליו עול מצוות, שזה הטעם של רבי יהושע בן קורחה. ועוד משום דאית בהנמי לאחרנה הייתה. ותדע עוד שיש בו עוד דברים מיוחדים, מוסיף לנו רבי שמעון בן יוחאי. זה לא חולק, זה אין פה איזה סתירה, שניהם נכונים. מספרת הגמרא, רב, מה שידע, נטל ידיו, וקרא קריאת שמע, ואנח תפילין. הניח תפילין, וצלי, והתפלל. שואלת הגמרא, ואיך יביד אחי? איך רב עשה ככה? והתניה. יש לנו ברייתא שאומרת, החופר כוך למת. אדם שחופר קבר, למת. בזמנם היו עושים מערות, היו קוברים את כל המתים בתוך מערה, היו קוברים, עושים מערה גדולה, ובמערה חופרים בקירות המערה, כוכים כוכים, כל כוך, אורכו ד' ורוחבו ז' תפחים, ושם קוברים את הנפטרים. אז אדם שחופר כוך למת, בקבר, זאת אומרת, הקבר זה המערה הגדולה, ובתוכה חופרים כוכים קטנים להרבה נפטרים. פטור מקריאת שמע, ומן התפילה, ומן התפילין, ומכל מצוות האמורות בתורה. הוא עסוק במצווה, הוא פטור ממצוות. הגיע זמן קריאת שמע, עולה, צריך לצאת מהמערה, ונוטל ידיו, ומניח תפילין, וקורא קריאת שמע, ומתפלל.
לפני שנגיע לשאלה מפה, הגמרא שואלת הגוף הקשי. אני לא מבינה, יש פה קושיה בגוף הברייתא. רישא אמר פטור בספר החייב, אתה מתחיל איתי ואומר לי, מי שחופר כוחלמת, פטור מהכל. קריאת שמע, תפילה, תפילין, אבל הגיע הזמן קריאת שמע, עולה וקורא, אז למה אמרת שהוא פטור? תחיל איתו פטור או חייב? אומרת הגמרא, טוב, לא קשי, הזה לא קשה. ספר בתרי ורישא אחד. הרישא מדבר על אחד. אם יש חופר אחד, נתנו לו את המצווה הזאת, והוא עושה את זה לבד, אין לו מי שיעזור לו, הוא פטור, שיגמור לחפור את הקבר. אם יש שם שניים שעובדים, אז הם עושים תחלופה ביניהם. אחד יעלה ויקרא, השני ימשיך לעבוד, הוא יגמור, יחזור לעבוד, והשני ילך לקרוא. זה מדבר בסיפה, לכן יש אפשרות כן לקרוא קריאת שמע, כשיש שם שניים. מכל מקום, קשיא לרב. עכשיו, יוצא לנו מפה אבל, קושיא לרב. כי פה בברייתא מה היה כתוב? נוטל ידיו, מניח תפילין, קורא קריאת שמע, ואז מתפלל. ואנחנו אמרנו שרב עשה הפוך. הוא קודם קרא קריאת שמע, אחר כך הניח תפילין ואחר כך התפלל. הנחת תפילין אחרי קריאת שמע צריך להניח לפני קריאת שמע. אומרת הגמרא, רב כרבי יהושע בן קורחה סביר עלי. רב סובר כרבי יהושע בן קורחה. זה אמר עול מלכות שמיים תחילה ואחר כך עול מצוות. קריאת שמע זה קבלת מלכות שמיים, תפילין זה מצוות. אז לכן קודם תקרא קריאת שמע ואחר כך תניח תפילין. לכן רב עשה הפוך. אומרת הגמרא, מה הקשר? אמר דאמר רבי יהושע בן קורחה להקדים קריאה לקריאה. כשרבי יהושע בן קורחה אמר שמקדימים מלכות שמיים לפני עול מצוות, זה את הקריאה לקריאה. תקרא את הפרשה של קבלת מלכות שמיים, ואחרי זה תקרא את הפרשה של מצוות. קריאה לעשייה משמעת לה, וכי הוא דיבר על עשיית המצווה, הוא דיבר על מצוות תפילין, מה קודם? הוא לא דיבר על תפילין, הוא דיבר על פרשיות שמע ישראל, למה מקדימים את שמע לוויה עם שמוע? מה הקשר להקדים בגלל זה את שמע ישראל לפני התפילין? ותו שאלה שנייה, מי סבר לקרב ישוע בן כורחה? וכי רב סובר כמו, נראה לך שרב לא עשה ככה. ואמר רב חייא ברשי, זימנין סגין, הרבה פעמים הווקאים נקמי דרב. הייתי עומד לפני רב, הוא מקדים, הוא היה כמוקדם, הוא משי ידן, נותן ידיים, הוא מברך ברכות התורה, הוא מתנה לנפירקין, אחרי זה היה לומד איתנו את הפרק, את התורה, מה שצריך ללמוד, ומנח תפילין, והדרכר קריאת שמע. מה רואים מכאן? שרב עשה מצוות לפני קריאת שמע. אומר רשי, הוא היה לומד תורה, שזה עשיית מצוות, לפני עול מלכות שמיים. אז הנה רב עושה הפוך. אז הוא לא סובר כרבי יהושע בן קורחה. אז אם ככה, מה אתה אומר לי? בגלל זה פעם אחת רב אותו מניח קורא קריאת שמע לפני הנחת תפילין? לא יכול להיות. והחית, אם עמדה לומת הזמן קריאת שמע, מה תגיד לי? טוב, רב עשה את זה שמה כי לא הגיע הזמן קריאת שמע. כלומר, אם תאמר לי שרב למד איתם מקדים, הרי אמרנו פה, רב מקדים... ומה שידע. אז אולי מדובר שזה היה מאוד מוקדם לפנות בוקר, לפני זמן קריאת שמע. ולכן רב למד תורה לפני קריאת שמע. אם כן, מה יעשה על תדר רב חייא ברשי? אז למה רב חייא ברשי סיפר לנו את כל הסיפור הזה? מה רצה לחדש לנו פה? אם הוא בא לחדש לנו את הסדר, שזה הסדר. נוטלים ידיים, אפשר ללמוד, ואז מניחים תפילין, קריאת שמע ואז תפילה. אז מובן, מה הוא בא להגיד? אבל אם זה פשוט, זה היה מציאות, כי הם למדו לפנות בוקר, אז לא היה זמן תפילה ותפילין וקריאת שמע, אז לכן הוא קודם למד תורה, ואחרי זה כשהגיע הזמן הוא עשה את שאר הדברים. מה רב חייא ברשי בא לספר את הסיפור הזה? זה מעניין אותנו בדיוק מה הוא עשה עם רב, מה זה משנה? אם אין מזה שום נפקמינה לדין, למה אמר את זה? אומרת הגמרא, אני אגיד לך, להפוק כממן דאמר למשנה אני צריך לברך, כמה שמע דאמר למשנה אני צריך לברך. בכלל, הוא דיבר על הלכות ברכות התורה, שבאמת הבאנו את זה לאל. כשדיברנו על עניין ברכות התורה, הבאנו את זה שם כראיה שגם למשנה ולכל צורה של לימוד תורה צריך לברך ברכות התורה. על זה הוא אמר, רב היה נוטל ידיים, מברך ברכות התורה לפני הלימוד. הוא לא התכוון לדבר בכלל על עניין של קריאת שמע והזמן ותפילין וכו'. ולכן, אל תביא לי משם ראיה שרב חולק על רבי יהושע בן קורחה. יכול להיות שרב סובר באמת שקודם כל קוראים קריאת שמע, כי זה עול מלכות שמיים כמו שרבי יהושע בן קורחה אמר, ואחר כך עול מצוות. יכול להיות. אז אל תביא לי משם ראייה. אומרת הגמרא, מכל מקום קשי על הרב. מכל מקום קשה לי על רב, איך הוא קרא קריאת שמע לפני הנחת תפילין. ואילו בברייתא שהבאנו לגבי החופר כוך, כתוב הפוך. ואמרנו, אם תגיד לי שהוא סובר כרבי יהושע בן קורחה, הרי רבי יהושע בן קורחה דיבר על קריאה, הוא לא דיבר על קיום מצווה. אומרת הגמרא, שלוחה הוא דאבית. בכלל השליח איבט, אומר רשי, השליח קלקל, שאיחר להביא לו תפילין מעיקר, והגיע הזמן קריאת שמע, והוא זקק לקרות כדי שלא יעבור הזמן. וכמעט ישלוח עוד את תפילין, אנחנו, מה שקרה, זה המציאות, הסיפור הזה קרה, לרב התפילין לא היו נמצאים, הוא שלח משהו להביא לו את התפילין, והשליח איבט, קלקל, הוא איחר מאוד מאוד, הגיע כבר סוף זמן קריאת שמע, רב ראה שעובר זמן קריאת שמע, אם הוא לא יקרא קריאת שמע, יעבור לו הזמן. אז אמר, טוב, אני אקרא בלי תפילין, באמת צריך להם תפילין קודם. במקרה הזה, לא הייתה לרב ברירה, לכן הוא עשה הפוך. אומרת הגמרא, אמרו לה, כל הקורא קריאת שמע בלא תפילין, כאילו מעיד עדות שקר בעצמו.
למה? אתה קורא את שמה ישראל, שכתוב בה להניח תפילין, כשרתם לאות על ידיך ולא תדפות בין עיניך, וכן בפרשה השנייה, ואתה לא מניח תפילין, אז אתה מעיד עדות שקר בעצמו, מרשי, זה לשנה מעלה, על הקדוש ברוך הוא, אתה מעיד עדות שקר, אתה אומר שצריך להניח תפילין, ואתה לא מניח. אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי חנן, כאילו הקריב עולה בלא מנחה, וזבח בלא נסכים. אומר רשי, התורה חייבה להקריב עם העולה מנחה, עשירית היפה ונסכים. ואתה מקריב עולה בלי מנחה, אתה מחסר חצי מצווה, אף הקורא ואינו מקיים, אינו גומר את המצווה, אתה קורא קריאת שמע ולא עושה את מה שכתוב שם, להניח תפילין. אז איך אתה עושה את זה? נסכים, הוא היה מתנסך לגבי המזבח אחר העולה והזבח, כמו שכתוב, ונסכם, חצי עין, ואז שוב פעם, אתה מקריב את העולה בלי הנסכים של זה, אתה לא יוצא ידי חובה. לכן גם פה, מי שקורא קריאת שמע בלי להניח תפילין, זה כאילו שהוא עושה רק חצי דבר ולא יוצא ידי חובה, כמו שצריך. עד כאן לדף י"ד, את ההמשך נמשיך בדף הבא בעזרת השם.